איך לגרום לסבון להיראה חזק יותר או טוב יותר? שאלת השאלות שנשאלת מלא פעמים בכל מיני פורומים, קבוצות של סבונאים, בקבוצות של פייסבוק, בארץ, בחול, באמת שאלת השאלות. הכנתי לכם 5 טיפים איך לגרום לסבון שלכם להיראה טוב יותר, חזק יותר, לאורך זמן ארוך יותר. אני סווטה, מסווטת רוסופ, בואו נתחיל. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה לא יהיה סרטון ארוך מדי, כי האמת היא שזה נושא די מורכב. הוא מורכב מהרבה נושאים, תת נושאים, ונלך פרה ונראה איך אנחנו מתמודדים עם זה. אוקיי, הטיפ מספר 1 זה להשתמש בחומרים שמיועדים לביסום של סבונים. כלומר, דברים שמיועדים לביסום של האוכל לא מתאימים כאן. כך למשל תמצית וניל. אם אנחנו ניקח תמצית וניל רגילה לאפייה ונגיד איזה יופי יהיה לנו ריח של וניל לסבון, אז מצטערת להגיד, זה לא יעבוד. תמצית הריח מכילה אלכוהול, אלכוהול משבש את התהליך של ספוניפיקציה, יותר נכון עושה את התהליך מהיר מאוד, מהיר מדי, ובכך הורס את הסבון, עושה את הסבון חום בגלל הוונילין שנמצא בווניל, וגם לא נותן ריח בכלל. בסרטון הזה, שלינק עכשיו מופיע לסרטון הזה, בדקתי השפעה של חומרים שונים על מהירות של אימולסיה וטרייס בהכנת הסבונים, ותמצית ונילין מהמטבח מופיע שם. מי שרוצה, תראו בבקשה, תתעניינו מה קורה ומה קיבלתי בסוף. בשמים רגילים גם לא מתאימים להכנת סבון מאפס. מה זאת אומרת סבון מאפס? סבון מאפס זה שלא היה סבון וכן נהיה סבון. במילים אחרות, היה שמנים, נהיה סבון. יכול להיות שבשמים רגילים, שאני נורא אוהבת איזשהו בושם והריח שלו כזה מהמם וכזה מגניב, ואני רוצה להשתמש בו בסבונים שלי, יכול להיות שזה יעבוד בסבון גליצרין, גם לא בטוח. בסבון מאפס זה לא יעבוד, בדרך כלל בשמים מכילים אלכוהול, ששוב פעם, כמו שאמרתי, משנים את התהליך של ספוניפיקציה, ובכך לא מתאימים לביסום של סבונים. חליטות, מיצים, פירה, הידרוסולים, לא מתאימים לביסום של סבונים. הריח שלהם מאוד עדין, כמות של מולקולות של הריח מאוד קטנה. הניחוח, אם אנחנו מדברים על ניחוח משמעותי, אנחנו לא נקבל שם, וחבל, כי הידרוסול זה מוצר יקר, אפשר להשתמש בו בקרמים ובאפליקציות אחרות. בסבונים זה פשוט יהיה בלתי מורגש, הריח הזה, לצערנו הרב. וגם הרבה פעמים יש להם תופעה של שינוי של צבע. למשל, פירה בננות, אני רוצה שהסבון שלי יראה בננות, אני מוסיפה אותו, והסוכרים שיש בפירה בננות, או הפרוקטוז, כן, הופך לחום, הסבון נהיה חום נקודות, וריח של בננה אנחנו לא נקבל. אז פירה, הידרוסולים, חליטות, לא מתאימים לביסום של סבונים גם כן. מה כן מתאים לביסום של סבונים? לביסום של סבונים מתאימים חומרים שהם מיועדים לאפליקציות האלה. מה זה אפליקציות? זה סוג של תכשיר קוסמטי, טיפולי או של טיפוח. אז מה כן מתאים לביסום של סבונים? תמציות ריח או שמנים אתריים. נתחיל בשמנים אתריים, בדרך כלל הם זמינים יותר, וזה משהו שישר עולה לנו בראש. כשאנחנו רוצים לבשם סבון, אז אנחנו פונים לשמנים אתריים. כי איכשהו גם כן סבון מתחבר אצלנו למשהו טבעי יותר, ומה זה שמנים אתריים בכלל? אז שמנים אתריים זה תערובות כימיות. מי שמחפש משהו ללא כימיה, אז אין זה, הכל כימיה, גם שמנים אתריים. זה תערובות כימיות ממקור צמחי, שמכילות חומרים כאלה ואחרים, שאחראיות על ריח מסוים. מה שמייחד את השמנים האתריים, למה הם בכלל שמנים, קוראים להם שמנים, למרות שמבחינה כימית הם לא שמנים, יש להם מסיסות מאוד נמוכה במים. מצד שני, הם נמסים מאוד יפה בשמן. לכן, היסטורית, שמנים אתריים היו ממיסים בשמני נשא,
וככה מביאים אותם למקום למקום. למשל, אבסולוט יסמין, היו מייצרים אותו במצרים ושמים בה איזשהו שמן נושא, וככה מביאים אותו למלכת אנגליה, שאתם יכולים לתאר לעצמכם שפעם זה לוקח כמה חודשים טובים הדרך הזאת, ועד אז כל השמן אתרי היה נעלם למעשה. אז שמני נושא היו לוגדים את השמנים האלה בתוכם, וככה מייצבים אותם. זה מה שעושים גם כאן היום, בשמנים אתריים יקרים, עושים באבסולוטים למיניהם של יסמין או של רוז אבסולוט, ממיסים אותם בשמן נושא שזה בדרך כלל חובה. שמנים אתריים למעשה הם טרפנים, זה פחמימנים, קהלים, קיטונים ואלדהידים. קיטונים ואלדהידים זה מוצרים כימיים מסוכנים לשימוש של בן אדם, בינינו, כן, ככה מאחורי הגב. מה שמיוחד בשמנים אתריים זה שהם מאוד נדיפים. האתר, כן, זה שהנדיפות הזאת היא מאוד באה לטובתנו, אבל בסבונים זה דווקא משהו שבא נגדנו. למשל, שמן אתרי של עדרים, כמו תפוז ולימון, הם לא שורדים ספוניפיקציה בכלל, הם נדיפים גם ככה, הם מתנדפים עוד תוך כדי קילוף של תפוז, הם לא שורדים ספוניפיקציה, ונורא חבל כי הסבון נשאר ללא ריח בכלל, עוד בזמן החיתוך אנחנו מגלים שאין ריח לסבון בכלל. בדרך כלל פונים לשמנים אתריים האלה בגלל המחיר שלהם, לימון ותפוז, ובסוף מקבלים ריח אפס של ריח בסבון. דבר נוסף שחשוב להבין, ששמנים אתריים וגם תמציות ריח צריך למדוד אותם בגרמים, באחוזים מסך כל שמנים או סך כל סבון. מקובל במחשוני סבון 3% ממשקל הסבון. זאת אומרת, על קילו של סבון 30 גרם זה שמן אתרי או תמצית ריח. אנחנו בודקים בגרמים, אנחנו לא בודקים בטיפות, אנחנו לא בודקים במיליליטרים, אנחנו שוקלים בגרמים, ומן הסתם העלות של סבון שלנו, יותר מחצי של העלות של הסבון, זה למעשה שמן ריח, כן, זה חומר גלם יקר, ולכן מאוד חבל לבזבז אותו לחינם מצד אחד, מצד שני בשביל להגיע לתופעות טובות עם שמנים אתריים חייבים להשתמש בכמות מספיקה, כן, שזה מספיק לשרוד ספוניפיקציה, לשרוד זמן הייבוש ולהגיע למשתמש בסופו של דבר. מה שחשוב להבין בשמנים אתריים בסבונאות, ששמנים אתריים הם חומרים פעילים. ואני אומרת את זה כאחות, כאיש רפואה, ואנחנו יודעים שקיים תחום שלם ברפואה שנקרא ארומתרפיה. זאת אומרת, זה חומרים פעילים, הם פעילים גם בהסנפה וגם במגע. בדרך כלל שמנים אתריים אסור במגע ישירה לאור, צריך לדלל אותם בשמנים אחרים, בשמני נושא, כמו שמן זית או שמן שקדים. לשמן אתרי, כמו לכל מוצר טבעי, יכול להיות תגובות אלרגיות ורגישויות. לכן יש חוקים בארומתרפיה, איזה שמנים אתריים, איזה התוויות נגד יש לאיזה אנשים. אני חושבת שהגיע הזמן לדבר על איפרה. מי שיודע מה זה איפרה, שם את הסרטון על פאוז ולמטה כותב בעוד תגובות, אני יודע מה זה איפרה. ועובר לחלק הבא של הסרטון. מי שלא יודע מה זה איפרה, שזה International Fragrance Association, זה ארגון שנמצא במסגרת של המשרדים שנמצאים בבלגיה, שכבר 50 שנה בודק כל שמן אתרי, כל בת של שמן אתרי שהוא נאסף ממקום מסוים, בשנה מסוימת, בציר מסוים, אצל ספק מסוים, וגם תמציות ריח, הוא בודק אותם אחד ונותן אישורים לפי אפליקציות קוסמטיות. כלומר, לכל מוצר ומוצר של טיפוח יש מספר, יש קטגוריה, כמו שאתם רואים עכשיו, למשל שיש פה קטגוריה 9A יותר נכון, זה סבון מוצק. אז כשאנחנו בודקים מסמכים של איפרה, של שמנים אתריים, חשוב לשים לב מה האחוז של הכנסה של שמנים אתריים האלה בסבונים. יש לציין שמשנה לשנה איפרה הולכים ומחמירים את האחוזים המקסימליים של שימוש של שמנים אתריים בסבונים, כי יותר ויותר יש תגובות אלרגיות מסכנות חיים, כמו שוק אנפילקטי, כמו ירידה בלחץ דם, כמו גירוי מקומי. כך אפשר לראות שנגיד
בנייר 48, כן, שזה היה לפני 3 שנים, שמן טרי למונגרס היה אפשר להשתמש באחוז הרבה יותר גבוה מאשר בשנה האחרונה, כן, יש להם מהדורה 51, שהם מורידים שמן טרי למונגרס, הנה שמן טרי לבנדר או לבנדין, כמו שאנחנו מכירים אותו, היה עד לפני כמה שנים עד 100% אפשר לשים בסבונים, כמובן שאנחנו לא נשים 100%, אנחנו נשים רק 3%, אבל זה רק אומר כמה השמן הזה בטוח. ופה כבר הורידו אותו ל5%, שלא נדבר על שמנים אתריים של קינמון, שהורידו אותם לפחות מ1%, ורוזמרין גם הורידו מאוד, גם מנטה וגם נאנה הורידו את הכמויות של הכנסה מקסימלית בסבונים לאחוזים מאוד נמוכים. אז איפרה זה מכון תקנים, סוג של שמוציא לכל באץ' ובאץ' את הפענוח שלו לפי קטגוריות, באיזה קטגוריה, מה האחוז המקסימלי של הכנסה של שמן אתרי או תמצית ריח מסוג כזה או אחר. כשאתם רוכשים שמן אתרי, תבקשו בבקשה מסמכי איפרה. אם הספק לא יודע מה זה, אז זה סימן שאולי לא כדאי לרכוש אצל ספק הזה. אני חשבתי לצלם בכלל סרטון נפרד על שמנים אתריים והגברת הניחוח שלהם בסבון. כאילו לקחת ולהוציא סרטון נפרד ולדבר על זה יותר זמן, כי באמת יש שם המון דקויות, כמו טונים גבוהים, נמוכים, בינוניים, איך לשלב את הכל, איך זה משפיע על הביטוי של השמנים בסבון. כי למשל, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל שמנים אתריים זה לרוב זה סינגל נוטס, זה איזשהו נוט אחד או זה 2 טונים, בינוני וגבוה. ובשביל שהארומה, כן, של הריח, ובשביל שהריח יישמר טוב יותר, גם בסבון, גם בביסום, חייבים להיות גם טונים בסיסיים שהם מחזקים ומחזיקים את הטונים הבינוניים והגבוהים בתוך התערובת, וככה זה נהיה פשוט ביטוי טוב יותר של שמן אתרי, הוא נשמר טוב יותר. אם נגיד לבנדר, פצ'ולי, אנחנו מכירים את השילוב הזה, לא במקרה, כי פצ'ולי זה טונים נמוכים, זה ה-base notes מה שנקרא, ולבנדר זה נוטים בינוניים וגבוהים, והם ביחד עושים סינרגיה, והביטוי בסבון של שמן אתרי רק לבנדר הוא פחות משמעותי מזה שעורבב עם שמן אתרי פצ'ולי. אז אם אתם חושבים שכדאי להוציא סרטון נפרד בנושא של שמנים אתריים בסבונים, בבקשה, תשימו את הסרטון על פאוז ותכתבו למטה, אני כן רוצה שתוציא סרטון נפרד על שמנים אתריים בסבונים, או משהו כזה, או אני רוצה לדעת יותר על שמנים אתריים בסבונים. יש אתר שנקרא אוקלק, שמציע כל מיני שילובים של שמנים אתריים, בהתאם לשמנים אתריים שאתם מחפשים, בהתאם לאחוזים גם כן שמותרים בהכנסה בסבונים. אני מאוד ממליצה להשתמש בו, הוא יכול לתת כיוון ורעיונות לשילובים של שמנים אתריים בסבונים. בנוסף, לבעייתיות, נגיד ככה, של שמנים אתריים בסבונים זה חומר טבעי, אז תלוי מאיפה הוא נאסף, ואיזה מזג אוויר היה, וכמה היה גשמים, ואיזה היו משקעים, ואם היה חם, ואם היה קר, כל באץ', זאת אומרת, כל בציר של שמן אתרי ממקום מסוים, באזור מסוים, הוא יהיה שונה מאותו זן של צמח, שנה אחרי זה, או בתחילת שנה, או בסוף השנה. לכן, התוצאות של שמנים אתריים הן בלתי צפויות לרוב, או פחות צפויות נגיד ככה, וקשה יותר לחזות איך שמן אתרי יתנהג. נגיד, יש הרבה בגרניום שיש שנים או יש באצ'ים מסוימים שפשוט מזרזים טרייס ברמה מטורפת, ויש כאלה שפחות, וזה אותו סוג, אותו זן של גרניום, וזה אותו ספק וכאלה דברים. אז אפשר להבין מזה שזה חומר טבעי, וכמו בכל חומר טבעי יכולים להיות פה וריאציות כאלה ואחרות. עכשיו אנחנו נדבר על דבר מספר 3, תמציות ריח. תמציות ריח, כשאומרים תמציות ריח, fragrance oils, אז אנשים פתאום נהיים כאלה עצובים, ופתאום לא מעניין, ופתאום כזה משעמם, ואני רוצה דווקא כן לחשוף אתכם לתמציות ריח של חברות ספקים בעלי שם
טוב, מה שנקרא, ידוענים בתעשייה, בייצור של תמציות ריח, עם אישורים של איפרא, ללא ספק, כמו ברמבלברי, Nature's Garden, Nurture Soap, Sensational Soap Supplies, Maple Tree Candle Company, זה חברות כאלה ואחרות, ויש עוד הרבה מהם, Midwest Fragrance Company, זאת אומרת, יש הרבה חברות שמייצרות שהן תמציות ריח, שהן Fragrance Oils, וגישות אישורים של איפרא, חברות שהייתי רוכשת מהן וממליצה לרכוש מהן. מה מיוחד בתמציות ריח? מה ההבדל בין תמצית ריח לשמן אתרי? זה שתמצית ריח זה תוצר מעבדה. הם גם מכילים את הרכיבים בין 24 ל-26 רכיבים כימיים, זה גם תערובות שמכילות חומרים כאלה ואחרים, אבל להבדיל משמנים אתריים, בתמציות ריח יש לנו שליטה על הרכיבים האלה ועל טיב של הרכיבים האלה. החברות שאני דיברתי עליהן, יש להן איכות מאוד גבוהה של חומרי גלם, והתמציות שלהן הן ברמה מצוינת, הם מציינים, הרבה פעמים מוצאים ממש על הבקבוק, מקסימום, לפי אישור של איפרא, כן, הכנסה מקסימלית בקטגוריה 9, 9A, שזה סבונים, בווקס פרודקטס, שזה קטגוריה 12, בקטגוריה 1, שזה לושנים וקרמים, אלו קטגוריות הנפוצות ביותר של חומר גלם וטיפוח אצלנו בהנד קראפטרס, בהנדמייד מה שנקרא. וזה ממש מקל על השימוש בתמציות ריח האלה. הם בדרך כלל מציינים גם כאן אחוז ונילין, ככה שאנחנו נדע אם התמצית משנה את הצבע של סבון או לא. זה לאורכות הרבה יותר מגוונים משמנים אתריים, נגיד מישהו אוהב קוקוס וניל, או מישהו אוהב מאסק, כן, שמאסק היום זה מאסק סינתטי בלבד. פעם מאסק היו מקבלים מאשכים, אם אני לא טועה, של איילים, או אברי מין משהו שם, או איזשהם בלוטות כאלה ואחרות, משהו שלא עלינו. היום כל מאסק שאתם מריחים זה מאסק סינתטי, וטוב שכך, כן, שלא הורגים חיות בשביל הריח, בשביל שאני אשים טיפה, חיה לא צריכה למות בשביל זה, ואני לא בן אדם טבעוני, אני מדברת בהיגיון. ואם מישהו אוהב, נגיד סטרובריז, או אני לא יודעת, קשמיר, או ריחות כאלה ואחרים, תמציות ריח יכולות להיות התשובה בשביל האנשים האלה. מה שכן חשוב להבין, שתמציות ריח למעשה זה ניחוח ללא תוכן. זאת אומרת, אין שם ארומתרפיה, אבל יש שם ניחוח מצוין, שנשמר כי הוא בנוי לכך שהוא שמר באפליקציות כמו תוצרים וקס, שזה נרות, כן, כמו סבונים, מוצקים או נוזליים. הם בנויים ככה בשביל להיות עם נוכחות טובה באפליקציות האלה. גם כשנכנסים נגיד באתר ומתחילים לחפש איזושהי תמצית, ריח, אני ממליצה לקרוא reviews, אנשים כותבים איך התמצית מתנהגת. מבחינה הזאת, למשל, ברמבלברי ו-Nature's Garden, זה פשוט מדהים, איך שאנשים מתארים, איך שתמצית ריח מתנהגת בסבון, מזרזת טרייס, לא מזרזת טרייס, מקעה את הסבון, משנה את הצבע, דיסקולרציה, אקסלרציה, כאילו זה פשוט מדהים, וגם לפי זה אפשר להתרשם מהתמצית ריח, אם אנחנו רוצים בכלל להסתבך עם הדבר הזה או לא. אז בשורה התחתונה, תמציות הריח הן בטוחות לשימוש, בסמנים בנו אותם, זאת אומרת, בדרך כלל תמציות ריח זה פסמים, כן? הרי פסמים עושים את תמציות הריח, מי שלא יודע, שיש שם גם טונים גבוהים, גם בינוניים, גם נמוכים. בקיצר, עשו את כל העבודה בשבילנו, ואנחנו כמובן יכולים להוסיף נגיד שמן לבנדר בשביל להדגיש איזשהו ניחוח פרחוני, ובהרבה תמציות ריח יש שילוב של מעבדה ומן הטבע, כן, יש שילוב של תמציות ריח עם שמנים אתריים, שזה בכלל פריצת דרך של כמה שנים האחרונות, וזה מביא תוצאות נפלאות, בטוחות לשימוש, עם מינימום של תופעות לוואי, עם מקסימום של הנאה, גם של משתמשים וגם של מכינים את המוצרים. מה שטוב גם כן שתמציות ריח בדרך כלל זולות יותר משמנים אתריים. אז קחו בחשבון, תמציות ריח זה אחלה דבר, אני אוהבת לעבוד איתם ואני מאוד נהנית מזה. ואני בטוחה בשימוש בהם הרבה יותר מאשר בשמנים אתריים, אבל זאת התחושה הפנימית שלי, כל אחד כמובן מה שהוא מרגיש לנכון. דבר הבא,
טיפ מספר 3 זה לעבוד עם אחוזי מים נמוכים. אתם יכולים לשאול אותי מה הקשר בין אחוזי מים בסבון לבין ביטוי של הניחוח של תמצית ריח או של שמן אתרי, איך זה קשור. חשוב להבין שמים, כאשר הם יוצאים, עוזבים את הסבון בזמן ההבשלה, הם לוקחים כמו בערבה זהב עם רבזונים קטנים, את המולקולות הקטנות האלה, הם מושכים אותם והם ממגנטים אותם, ומוציאים את המולקולות הקטנות, מולקולות של ריח, מהסבון. זאת אומרת, חוץ מזה, כן, שסבונים עם אחוז גבוה יותר של מים, הם בדרך כלל מבשלים, מתייבשים יותר זמן מאלה שיש בהם פחות מים. אז גם זמן הבשלה ארוך יותר, שזה גורם פיזי, וגם הגורם זה שמים פשוט מפנים את הריח מהסבון, מביא אותם להבנה שצריך לא להגזים עם המים, כן, להשתדל לבדוק עם איזה אחוז מים הכי נמוך אתם יכולים לעבוד, ומרגישים בנוח לעבוד, ולעבוד עם האחוז מים הזה. אני לרוב עובד עם 22-23% מים, וזה נותן לי הרבה יתרונות בעבודה שלי, כן, בסבונאות מצד אחד. מצד שני צריך הרבה ניסיון בשביל, כן, לשלוט ולהצליח לבצע עיצובים ולשלוט על טרייס ועל התנהגות של הסבון. טיפ מספר 4, זה לא טיפ יותר נכון, זה פיצוץ של המיתוס, נגיד ככה, שתמציות ריח ושמנים אתריים צריך להוסיף אותם בטרייס. שכמה שיותר זמן אנחנו מחכים שאנחנו לא מוסיפים אותם, וכמה שיותר זמן הם לא פוגשים את סודה קאוסטית בכלל, ככה הם נשמרים טוב יותר. מצטערת להגיד, אבל זה לא נכון. ברגע שאנחנו רק מוזגים את הסבון, כן, בטרייס בינוני, בטרייס קל, בטרייס קשה, בין 10-15% של חומצות שומן בשמנים שאנחנו השתמשנו במתכון, עברו סופוניפיקציה. 80%, 85% עוד לא התחילו להסתבן. זאת אומרת, התהליך של סופוניפיקציה רק התחיל, וזה לא משנה אם אנחנו שמים את השמן אתרי רגע לפני שאנחנו מוזגים את הסבון לתבנית, או שאנחנו שמים את זה בכלל בשמנים לפני שאנחנו מוסיפים סודה קאוסטית. רמת השמירה על תמציות הריח ושמנים אתריים זהה לחלוטין. אז מה שקורה הרבה פעמים שאנשים שוכחים פשוט להוסיף אותם, כאילו כל כך עסוקים לצבוע ובעיצוב וכאלה דברים, שפשוט שוכחים להוסיף את שמן אתרי או תמצית ריח. זה נורא חבל, כי אז 100% אין ריח בסבון, כן? מה שכן נוח להשתמש בשמנים אתריים או תמציות ריח שמזרזים טרייס, בעיצוב נגיד כשאנחנו עושים סבון שכבות, או להשתמש באלה שמזרזים טרייס בשיטה חמה. למשל, אני חייבת להגיד שעוד מיתוס מספר 5, זה לעבוד בטמפרטורה נמוכה יותר. כן, אז כשאנחנו עובדים בטמפרטורה נמוכה יותר, אז השמנים אתריים נשמרים טוב יותר. זה בכלל לא קשור, כן, אנחנו שמים שמנים שהופכים לסבונים מסודה קאוסטית, אז בטח ובטח טמפרטורה פחות קריטית כאן, כי חומרים מסוימים מתפרקים לחלוטין ומתחברים מחדש לחומרים אחרים. אז ברור לכם ששינוי של טמפרטורה פה הוא מינורי ביותר. למשל, אני חייבת להגיד ששילוב של גרניום עם נאנה בשיטה חמה זה ריח פצצה. ברמות אחרות הריחות נפתחים, השמנים נפתחים, כמו שהם לא נפתחים בשיטה הקרה. בעצם העובדה, כן, לגבי שיטה חמה, שאנשים נמנעים משיטה חמה בגלל שמפחדים שהנידוף יהיה נידוף של שמנים אתריים בגלל הטמפרטורה של העבודה. זה ממש לא נכון. אם אנחנו מכינים תה ומוסיפים נאנה בטמפרטורה של 100 מעלות או 98 מעלות, והתה הזה מתקרר ואנחנו לא מסיימים אותו, אנחנו לוקחים את הכוס, אנחנו מריחים את הנאנה עדיין. זאת אומרת, יש פה מין דיסאינפורמיישן כזאת, לגבי גם פלאש פוינט. אנשים אומרים, פלאש פוינט נמוך, אז זה פחות נשמר. פלאש פוינט אין לו שום קשר לאיך הריח נשמר בסבון. כלומר, פלאש פוינט זה מה הטמפרטורה של הדלקה, של תמצית ריח או שמן אתרי ספציפי הזה. זה לא קשור שאם פלאש פוינט, למשל של אקליפטוס, הוא נמוך. של אורן גם כן, ושל ארז, יש להם פלאש פוינטים נמוכים, בגלל זה יש שריפות ביערות בזמן שבימים החמים אצלנו. אז חשוב להבין שהפלאש פוינט נמוך לא אומר שזה שמן אתרי שלא נשמר טוב, כי שהוא פסול מבחינת הסבונאות. אנחנו יודעים שאקליפטוס זה אחד הריחות שנשמר טוב ושורד ספוניפיקציה מצוין.
נכון? אמרתי שאני אתן 5 טיפים ו5 נקודות, אז הנה בונוס, נקודה שישית. יש מין, אני לא יודעת מאיפה זה הגיע, כן? מאיזה סבונאות של איזה מאה זה הגיע, אבל יש כזה מיתוס, או יש כזאת שמועה, שאם לערבב או להוסיף שמנים אתריים או תמציות ריח לחימר, או לאיזשהו עמילן קורנפלור, או ארורוט פאודר, או כאלה דברים, שפולשה אלכוהולואידית, אם להשרות את השמנים אתריים בתוך הדברים האלה, בחימרים, אז הם סופגים את הניחוח, ואחר כך שומרים טוב יותר בסבון על הניחוחות האלה. אני חייבת להגיד שאצלי זה לא עובד, שאני מוסיפה את החימרים ואת השפולשה האלכוהולואידית או קורנפלור מסיבות אחרות לחלוטין, לא כי אני חושבת, כן, שזה ממש לגמרי פסול, אבל אי אפשר לבנות על זה שאני אקח שמן תרת תפוז, יערבב אותו עם חימר כאולין לבן, יחכה יום-יומיים, ואז אני אשתמש בתפוז הזה והוא יישמר לי בסבון. זה פשוט לא עובד ככה. יכול להיות שזה יישמר יותר טוב, אבל בסופו של דבר, אם זה לא תפוז שהוא לפחות 5 פולדד, רצו 10 פולדד, אז הוא לא ישרוד סופניפיקציה, ובטח לא זמן של הבשלה. בשורה התחתונה, תרכשו תמציות ריח ושמנים אתריים מספקים מכובדים, מספקים שמציגים מסמכים של איפרא, מספקים שאתם יודעים שחומרי הגלם שלהם הם איכותיים. אל תקנו במקרה בטיול שלכם בבולגריה שמן אתרי של ורד, 5 מיליליטר קניתם ב10 יורו, שזה כלום כסף, ואחר כך תשימו את זה בסבון, והתברר שלא ריח, לא בטיח, שזירו סטרס וכאלה דברים. מה שאתם שמים בסבון, תיקחו מספקים מכובדים, כן? מספקים שמציגים מסמכים. אם אתם רוצים שאני אוציא סרטון נפרד לגמרי, שבטח יהיה מאוד ארוך, על שמנים אתריים בנפרד בסבונים, תנו לייק, תכתבו לי את זה בתגובות, ואם יש לכם עוד רעיונות מניסיון שלכם, או אתם קראתם איפשהו, איך אפשר לשמור על הריח ולגרום לו להיות יותר מכובד ויותר מורגש בסבונים, אני אשמח לדעת גם אני וגם כל הקהילה, תכתבו את זה בתגובות למטה, אנחנו נשמח ללמוד ביחד. אז זהו לבינתיים, תירשמו לערוץ, תנו לייק, תכתבו מילת עידוד נחמדה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.